שלום לכולם, אנחנו נעשה היום תרגול פנטסטי של דפקון, שלא תפסידו לאנשים בשמות של מוחמדים ולא תהיו כאלה בינוניים להחריד. נתחיל עם, נראה לי, צבא פשוט. אני אראה כמה בניות עם כל מיני צבאות ונזרום משם. אנחנו נתחיל עם Air Force. ואני אראה פה כמה בניות של Air Force שהן שונות. אני גם אנסה להגיד עם איזה צבאות זה מתאים. אז אנחנו נתחיל עם הבנייה הסטנדרטית, שהיא האמת גם בנייה של האמריקאים. כל האמריקאים האחרים, אני אשחק אותם כאילו למעלה. זה האויב שלי. אז חשוב קודם כל שהברקס תמיד יפנה לאויב קדימה ולא אחורה. אני כן אמכור את הבניין הראשי, בשאר הצבאות צריך למכור את הבניין הראשי. לבנות כסף. אני אבנה פה איזה סוג של הגנה ומפעל טנקים. את זה אני אכלס פה, ואת זה אני אכלס פה. עכשיו זה בנייה בדרך כלל טובה מול סינים כלשהו, אולי פחות אינפנטרי. גם אפשר לעשות את זה תיאורטית עם הערבים. אתה קודם כל משיג את האמבי הראשון שלך עם הבזוקות, ולאט לאט אתה מעמיס את הצבא שלך של אמביז ובזוקות. עם אמבולנס כמובן. אחרי שאתה לוקח את הנפטים, אתה יכול במידה ואף אחד לא לקח את הכסף על זה. או ללכת search and destroy. שימו לב שברגע שמתחיל להיות מיגים או דברים אחרים, זה כבר נהיה הרבה פחות יעיל להמשיך לשחק אמביז עם איירפורס. אז זה בנייה אחת, סטנדרטית, שהיא גם מתאימה דרך אגב עם שאר הצבאות, לצורך הדוגמה לייזר, USA, רק שעם לייזר אתם תבנו אולי איזה לייזר פה או משהו כזה בכניסה, או עם סופר ופן אולי תבנו פה איזה משתק, תלוי בצבא שאתם משחקים. לאט לאט תנסו להשיג את הכסף, את האמביז הנוספים שלכם, עד שיש לכם צבא גדול מאוד, ואז תנסו אולי לעשות פוש מהאמצע, או פוש דרך פה, או לפעמים אפשר גם דרך פה. ככל שיש יותר מיגים, אז האיירפורס צריך לשנות אולי מסלול וללכת אולי אוויר. שימו לב שאתם מאכלסים את הבניין לאחר מכן, לאחר שאתם לוקחים את הנפט. אם אף אחד לא לקח את הכסף פה, אפשר לקחת את הכסף פה גם מאוחר יותר, ואז ללכת search and destroy. אז זה נגיד בנייה מאוד סטנדרטית עם איירפורס. הוא גם סבבה מול אמריקאים אחרים, יכול להיות שמול אמריקאים אחרים הייתי דווקא עושה פה אוויר. אבל זה תלוי גם מה הצבא באמצע. בואו נעזוב את זה רגע ונראה עוד בניות שונות עם איירפורס. בניית איירפורס זה הבנייה עם מסוקים. עכשיו אפשר לעשות את זה בשני דרכים. זה אני בדרך כלל אוהב לעשות מול ערבים את האמת, את הבנייה הזאת. זה ללכת מסוקים. הבנייה נראית משהו כזה. שוב, שימו לב שאתם מפנים את הבזוקה, את הבניין בארץ לפה. מאכלסים את הבניין הבילדינג הזה שם. לוקחים נפט ואתם צחקו שני איירפילדים. אני לא אבנה בדרך כלל הגנה בהתחלה. אם יבוא פה איזה עבד, אז אני כנראה ארוג אותו עם הריינג'ר שמגיע. עכשיו מפה אני אתחיל לבנות מסוקים. שימו לב שהבנייה הזאת לא תעבוד כנראה מול סינים כלשהם, במיוחד לא מול טנק. כן יכולה לעבוד בקונסטלציה מסוימת אם יש לך חיפוי טוב מהאמצע, נגיד. ככל שהאמצע נגיד הוא USA, זה קצת פחות קשה, זה קשה יותר לעשות את זה, אלא אם כן תיאורטית הם לא ממש יודעים מה אתה. אז יש מצב הייתי עושה את זה. ולאט לאט הייתי שם פה, בונה את המסוקים עם העדכון לאחר מכן.
ולאט לאט מתחילים לנוע במפה ולהרוג עבדים. תאורטית הראשון שאמור להגיע זה סוג של טכניקל, אז אתם אמורים לייבט אותו עם המסוק הראשון. לאחר מכן לוקחים את העדכון ומן הסתם מתחילים להוסיף את העדכונים שלהם שם שקופים. מן הסתם חשוב מאוד, אם יש איזה מרכז שנותן לכם את הנפט אז אתם יכולים לקחת את הנפט ואז יהיה לכם הרבה יותר כסף. אז בגדול כל מה שצריך לעשות זה ללכת סביב המפה ולנסות להרוג בונים סלש עבדים ודברים כאלה. זהו, אם יש לכם גם מן הסתם גם את הנפט הרביעי, את כל הנפטים באמצע, אז אתם חייבים אפילו לבנות עוד איירפילד. אוקיי? חייב להיות שיהיה הרבה כוחות שאתם מוצאים ממנו איירפילד. ולאט לאט מנקים את המרכז, מנקים את האנשים. גם תמיד אפשר ללכת לצד השמאלי כאילו, וליצור שם סוג של 2 על 1 שזה גם טוב. אם יש לכם חיפוי טוב ממישהו מפה לצורך הדוגמה שמגיע לכם על האזור הזה, אז זה בכלל אופציה טובה. לא לשכוח לקחת את העדכון הזה, את הרוקט פוד, וזהו בגדול. זה בנייה נוספת. דרך אגב, זה גם בנייה שאם אתם רואים שמישהו פתאום הולך מסוק, אז זה די ברור שאתם תצטרכו ללכת רפטור בהתחלה, דווקא כדי ליירץ את המסוק. מול אינפנטרי רפטורים עובדים טוב, מסוקים עובדים יותר מול ערבים, סלש סינים. סינים זה גבולי, זה תלוי אם יש לך מישהו שמחפה עליך טוב. טנק בעיקר זה לא עובד, בגלל הגטלינגים החזקים. עכשיו בוא נעשה בנייה נגיד שהיא די 1 על 1, זה גם יכול לעבוד תאורטית על כל הצבאות, בדרך כלל זה יהיה יותר נפוץ של ערבים סינים. עכשיו פה אני לא אקח את הנפט בהתחלה, אני ממש אשחק את זה כמו 1 על 1. שזה בגדול ללכת 2 כסף בהתחלה, ברקס ווור פקטורי. שזה בנייה מאוד נפוצה ב-1 על 1. עכשיו יש לכם את הבנייה שראיתי מקודם, שזה ללכת על ברקס 2 נפטים ובזוקה, ואז וור פקטורי. פה זה קצת שונה, פה זה במקום 2 נפטים הולכים קודם כל על כסף נוסף. שימו לב שאתם אוספים או מסוקים ממקומות אחרים, ואז הבנייה נראית משהו כזה. אוקיי, ולאט לאט מוצאים את האמביס והבזוקות ומגינים ועוטפים מה שמגיע. שימו לב שאתם מצליחים לאכלס את הבניין הזה, ואז אולי בהמשך אתם יכולים להוסיף פה הגנה. ואז בהמשך אפשר לקחת את הנפטים אחרי שעוטפים את הפוש הראשוני מה שנקרא. זאת האמת בנייה לא רעה, במיוחד אם אתם יודעים שהולכים לעשות עליכם איזה דובל מסוים כזה, ויהיה לכם אופציה להשיג 2 כסף, ואתם יודעים שיהיה לכם קשה להחזיק את הנפט לאורך זמן. אז זה דווקא בנייה שמאפשרת מקור הכנסה יחסית טוב משני הכספים, שגם אם איכשהו שוברים לך את האזור הזה, אתה עדיין יכול לעשות כסף מפה. ולאט לאט אתה מוסיף את הצבא אמביז ובזוקות עם האמבולנס. שימו לב שזה גם בנייה שיכול להיות עם כל אחד מה-USA האחרים, אני לא מן הסתם יחסוך פה את כל שאר ה-USA האחרים, אבל מה שהראיתי לכם ב-Air Force תחילה זה בנייה לכל שאר ה-USA, ומה שאני מראה לכם עכשיו זה גם משהו שיכול לעבוד עם שאר ה-USA האחרים. זה בגדול כל הנושא של אמריקאים. יש עוד כמה בניות שאפשר לעשות עם Air Force, אבל נראה לי זה הסטנדרט. בואו נעבור נגיד טנק. אוקיי, זה כל מה שאני מראה לכם פה, זה שאנחנו משחקים כביכול בחזית. טנק יכול להיות מאוד אגרסיבי בהתחלה, לשחק אותה כמו 1 על 1, להיות מאוד אגרסיבי לעבר האויב למעלה, עם 2 וור פקטורי ולמכור את הבניין הראשי, ואולי אפילו לתת למישהו את הנפט שלו ואז לנסות להתפתח באמצע. אז הבנייה נראית ככה.
שזה תלוי מול מה אתם משחקים, כן? ככל שתהיו נגיד מול אמריקאים, אז מה שאתם תנסו להוציא זה בעיקר גטלינגים ו-ECMים במאוחר. אם תהיו מול שאר הצבאות, נגיד ערבים, טוקסים וזה, צריך קצת כוחות חזקים, וגם כל שאר הדברים, יכול להיות שתצטרכו גם כוחות יבשות כמו באטל מאסטרים וזה, נגד ניוק נגיד או משהו כזה. נגד אינפנטרי כנראה זה יצטרך להיות שילוב של אאוטפוסטים, אאוטפוסטים, גטלינגים ופליימרים. אז אפשר לנסות לעשות פוש כאילו לאזור הזה, אפשר לעשות פוש לאזור הזה. הסולט טרופ קולר, אפשר לקחת את העדכון שלו, הוא מאוד יעיל אם אתם משחקים מול אמריקאים. ולאט לאט לנסות לעשות את הפוש לאיזשהו אזור שאתם בוחרים ולהפעיל לחץ עם שני מתקני טנקים, שזה לחץ יחסית כבד בדפקון, במיוחד כי בהתחלה לאף אחד אין כזה הרבה כסף. האמריקאים בונים מפעל טנקים אחד והערבים גם יש להם מפעל טנקים אחד, ועכשיו כאילו מה אתם הולכים לייצר תלוי במה אתם משחקים. באטל מאסטרים יעבדו כנראה על טוקסין, ניוק וזהו. שאר הצבאות זה כנראה גטלינגים, ECMים, פליימרים, דברים כאלה. פליימרים פחות מול אמריקאים, אבל כן מול נגיד שקופים או משהו כזה. ולאט לאט אנחנו עוברים גם לפרופגנדה סנטר, ואם אפשר להתפתח אחרי זה לאזור הזה, אם יש אחיזה טובה של המרכז באמצע. שאם אתם נותנים לו את הנפט, אז הוא אמור די לנקות את האמצע בשבילכם. אז זה בנייה אחת עם טנק. עכשיו בואו נעשה בנייה עם סין רגיל, שזה גם בנייה דרך אגב שאפשר לעשות אותה עם טנק, אם אתם רוצים לשחק קצת יותר דפנסיבי. זו בנייה של לנסות לקחת את הנפט, ואז בהמשך לראות מול מה אתם משחקים, איזה סוג של קומבינציה אתם צריכים, ובהתאם לעשות את זה. אז שוב, להפנות את הברקס לאויב, להפנות את הברקס לאויב. אני אבנה פה שתי בזוקות, רד גארד, ואז אני אקח את העדכון של הנפט. אני אשלח את הבונה השני לפה. אני אבנה וור פקטורי. ואני אקח את הנפטים. עכשיו מה שאני הולך ליצור בהמשך זה תלוי מול מה אני משחק. אמריקאים ואינפנטרי אני כנראה אצטרך לעבור למיגים. גם עם אמריקאים זה תלוי גם בקבוצה, זה לא רק אחד על אחד, זה תלוי גם מול מה אתם משחקים ברמת הקבוצה. ברגע שאני אגלה מול מה אני משחק אני אחזיר את זה, ואז אני אבנה בונקר, ואז לאט לאט אני אנסה להבין מול מה אני משחק, ואז אני אחליט מה ליצור בהתאם. שימו לב שיש פה עדיף לשים מוקשים, שימו לב איך אני בונה את המפעל כסף, הכי קרוב שאפשר. זהו, ואתם מנסים לקחת את הנפט, אם אתם רואים שמגיע איזה כוח, תיכנסו מהר לבניין הזה פה. זהו, ככל שאתם צחקו נגיד מול צבא שאתם צריכים יותר כוח רגלי או כוח זה, לדעתי מיגים בגדול או מסוקים זה must עם רוב הצבאות. מסוקים מאוד שימושיים מול ניוק, מיגים מאוד שימושיים מול אינפנטרי ואמריקאים. מיגים ומסוקים גם יכולים להיות טובים לערבים, וכנראה רוב הסיכויים שתעשו שילוב גם של מיגים ומסוקים גם מול כל כוחות הערבים, כי סין אין לו באמת יכולת לעשות פוש מאוד מאוד חזק על צבאות, כי הכוחות הרגליים שלו יחסית חלשים. אז ללכת על בטוח בדרך כלל זה ללכת על או מסוקים או מיגס, תלוי גם מול מה אתם משחקים בצד הזה, לא רק בצד הזה פה. אז זה בנייה דרך אגב שאפשר לעשות גם עם טנק, רק שעם טנק כנראה לא תעברו למיגים ותבנו עוד וור פקטורי אחד, ולאט לאט תבנו גם פרופגנדה והכוחות היבשתיים שלכם יהיו גדולים. זה בנייה גם דרך אגב שאפשר לעשות עם ניוק, ניוק עובד על אותו עיקרון. אתם תבנו עוד וור פקטורי ואז תעברו כנראה גם לפרופגנדה.
זהו בגדול, אתם רוצים כמה שיותר מיגים או מסוקים. מסוקים אפשר להוציא תיאורטית רק מאיירפילד אחד, אבל מיגים אתם צריכים כמה שיותר, בהנחה ויש הרבה USA. ככל שיש הרבה יותר USA, אז עדיף כמה שיותר איירפילדים. תמיד אפשר גם לאסוף מהכסף הזה, דרך אגב. מאוד שימושי יותר לאסוף את זה מהאיירפילד. זהו, זה בגדול הבנייה. אני אראה לכם עוד בנייה עם סין, שזו בנייה נגיד שהיא יותר מותאמת לאמריקאים. שאתם יודעים שאתם משחקים מול אמריקאים, אתם רוצים לעשות איזה פוש משמעותי על האמריקאים, כי נגיד עצמאות לא משהו, אתם מרגישים שאתם יכולים להוריד אותו מהר, אז יש אופציה לעשות בנייה מאוד מאוד אגרסיבית מול האמריקאים, שהיא קצת דומה לבנייה של אינפנטרי שהוא עושה עם הסולט טרופ קרולר. אני רק אעשה את זה עם הסולט טרופ קרולר של סין. אז עושים בנייה פה ברקס. אני אבנה פה, לדעתי בין 4 ל-5 בזוקות. שימו לב שתמיד אני לוקח את הכסף השני עם ערבים ועם סינים. אמריקאים לפעמים אפשר לקחת, לפעמים לא, תלוי מול מה האמצע משחק. אני אבנה סולט טרופ קרולר. עכשיו מה שאני אעשה, אני אקח את כל הבזוקות ואני אלך לעשות עליו פוש עם הסולט טרופ קרולר. אם יש הגנה, לרוב זה אמור לשבור את זה, הסולט טרופ קרולר והבזוקות. לאחר מכן, אחרי שאתם שוברים את האזור הזה, אתם מתחילים לבנות גטלינגים כדי, אם זה, מן הסתם מה שאני מראה פה זה לאמריקאים, זה לא יעבוד מול צבאות אחרים. ברגע שאתם מצליחים לחדור את הנקודה הזאת, אז אתם מתחילים להביא פה גטלינגים כדי לנסות להוריד פה את המסוקים או להוריד פה את המסוקים. מה שיוצא, ומנסים להמשיך לעשות את הפוש. ככל שהפוש הזה נבלם, צריך לחשוב לקחת את הנפטים ובהמשך לבנות מיגים. איזה בנייה נוספת עם סין רגיל. שאפשר לעשות זה עובד רק מול אמריקאים, זה לא יעבוד מול צבאות אחרים ברוב הסיכויים. אפשר לעשות רעש כזה מול צבאות אחרים, אולי לשלב עם פליימר במקום הסולט טרופ קרולר בהתחלה. אבל ברוב הסיכויים שידעו להגן מפני זה עם שאר הצבאות. עם אמריקאים לפעמים עם מיקרו טוב אפשר לשבור מישהו ככה מאוד מאוד מהר. עכשיו אני אראה תיאורטית בנייה של ערבים סטנדרטית, ואז אני אראה בנייה של עוד ערבים של דמו וטוקסין שיכולים להיות כביכול קצת אגרסיבי. אז עבד ראשון כסף, עבד שני פה, עבד שני הולך לכאן, שלישי סליחה, עבד רביעי הולך למרכז, ועבד חמישי ילך לאזור הזה. ואז אני אמכור את הבניין הראשי, אני אבנה פה, אני אבנה פה ליד הכסף שלי, אני אקח את העדכון, אבנה פה מנהרה. שימו לב שברגע שאין לי כסף כדי לבנות מנהרה במרכז, אז אני קצת מפחית את כמות העבדים תחילה, ואז אני אכניס אותם שוב. כאשר אתם באמת רוצים לאחוז בשטח הזה עם הערבים ולהשיג עוד כסף, זה בסופו של דבר המטרה. כן, אני משתמש בעבדים שסיימו לעבוד כדי שהם ילכו כביכול לאסוף מפה. אחרי זה עם הבזוקות שהסתיימו, אני אשתמש בהם לאכלס את הבניינים. שימו לב שעם הדמו אתם יכולים לעשות פה איזה פצצה שאם מגיע איזה קולונל ברטמן הוא לא יפוצץ אותו. זהו, הטנק הראשון בגדול הוא טכניקל. אפשר לעשות סוג של פוש עם הבזוקות האלה כביכול.
תלוי מול מה אתם משחקים, אבל ככל שתשחקו נגיד מול אמריקאים, ויש הרבה אמריקאים, אז זה יהיה יותר טכניקלים. ככל שזה יהיה ערבים וסין, זה יהיה יותר שילוב של קוואדים וסקורפיונים. עכשיו תמיד אפשר לבנות פה עוד מנהרות קצת, להגן, ואז אפשר גם לשים פה פלאס באזור הזה כדי להגן כביכול על האזור. אתם רוצים לנסות למנוע את הנפט או איכשהו לפגוע בכסף, אם זה סין או משהו כזה. ככל שאתם כבר לוקחים את הנפט, אז כבר זה זמן טוב להתחיל להתפתח פה במרכז ולנסות לקחת את הנפט. כשיש כסף, אפשר תיאורטית לבנות עוד פלאס ואת ה-War Factory הנוסף. אז אני אבנה פה פלאס, ואז בהמשך אני יכול לנסות לבנות גם עוד War Factory וכן הלאה, ולנסות לאחוז פה במפה, ואז ככל שיעברו הזמנים אני אתן מנהרות גם לשני החברים שלי פה במרכז, ולהרחיב את השליטה שלי פה. ככל שיהיה לכם יותר, שיש לכם כבר 3 סופלייז וכסף נוסף, אז כבר תוכלו באמת להגן על האזור הזה יותר טוב. ואז תוכלו לשים פה הרבה יותר מנהרות ודברים כאלה. זהו בגדול, זו בנייה שאני עושה אותה בדרך כלל עם ערבים ושקופים. עם דמו, עם שאר הצבעות אני יכול לעשות את זה גם. עם דמו יש איזו עוד בנייה שאפשר להראות שהיא מתאבדים. אז אני אראה גם את הדמו מתאבדים. אוקיי. אז אני אעשה בנייה יותר אגרסיבית. שזה שוב, זה תלוי מול מה אתם עומדים בגדול, אבל אם אתם עומדים מול סינים וערבים, אז בגדול, סינים ואמריקאים, אז בגדול 3 מתאבדים מספיקים כדי לפוצץ את המפעל טנקים ומפעל כסף. אז אני אשחק אותה כאילו אנחנו מול ערבים או סינים, אבל אם אתם משחקים גם מול ערבים רגילים או ערבים אחרים, אז אתם צריכים 4 טרוריסטים כדי לפוצץ את המפעל טנקים. זהו, אז אני אראה את הבנייה. במקום ללכת על הנפט אני בונה למעשה 3 טרוריסטים. אני אתן פה מנהרה קצת אגרסיבית יותר, כדי שאני אוכל להגיע מהר יותר עם הטכניקל שלי, ושיהיה לי פה איזו שליטה שאם אני מנסה לעשות את האגרסיביות, אז אני אגן טוב. אני בדרך כלל לוקח נגיד גם אני בדרך כלל אקח גם את הבזוקה שנמצא במנהרה שיוצאת מפה, כדי לקצר קצת את התהליך. ואז מה שיקרה, אני אלך עם ה3 מתאבדים שלי על המפעל טנקים שלו, ואז אני אנסה להרוג בונים עם ה2 בזוקות האלה. אם אתם מול ערבים, אז אתם צריכים 4 מתאבדים. עכשיו, ככל שיעבור הזמן, אני אקח גם את הנפט. בסדר? אחרי זה מה אתם הולכים ליצור? אתם רוצים גם להגיע לאזור של האמצע באיזשהו שלב, ולאט לאט ללכת עם חוררים, זה ללכת על בטוח. וזהו, זה תלוי בנזק שתצליחו לעשות בהתחלה, אבל חשוב אחרי זה שתתחילו להשתלט או על האזור הזה, או על האזור הזה של המרכז. בהמשך שיש כסף אפשר לבנות גם פה מנהרה ודברים כאלה. אוקיי, אני אראה גם בנייה נוספת עם טוקסין, שטוקסין אתה יכול להיות כאילו מאוד אגרסיבי, וגם ללכת על הנפט בגלל הטוקסין רבל. אז זה בדיוק אותה בנייה שהראיתי לכם בהתחלה עם הערבים, רק שאני אשתמש בטוקסין רבל אחד לרש וטוקסין אחד לקחת את הנפט. נראה לכם איך זה ייראה. זו אותה בנייה בגדול. נבנה מפעל טנקים. שני ריינג'רים.
שוב אבטל, שימו לב שהעבד שלי יגיע, אני אבטל פה את הזה. אחד ילך פה לנפט, ואת אחד אני אשאיר פה. ואז מה שאנחנו ננסה, לנסות להיות פוש דרך המקום הזה. בוא ננסה כאילו להוריד עם הטוקסין את מי שנמצא במנהרה, ואז למעשה לבוא עם עבד ולנסות לבנות פה מנהרות. קחו בחשבון שאפשר לעשות את זה גם כאילו, לא חייב ספציפית רק מול זה שמולכם, אלא תמיד אפשר לעשות את זה טימורק על אחד מהאחרים. אז אני אקח את העבד. ואז אני אעמיס אותו פה. ואז אני למעשה אנסה לרוקן את הבניין הזה, לאכלס אותו, ואז לבנות מנהרות פה תיאורטית. ואז לשים לחץ מאוד מסיבי, זה מאוד עובד מול אמריקאים נגיד, כי לאמריקאים קשה יהיה לרוקן את זה בלי רימונים. ואז לאט לאט אני אנסה לתת פה פוש רציני, או לא משנה איפה אתם מחליטים לעשות את הפוש. זה כבר תלוי בכם. בהמשך אתם מן הסתם תצטרכו לבנות גם עוד כסף, עוד פרופגנדה, כאילו פלאס ווור פקטורי נוסף אחרי זה. זהו, בגדול, שימו לב שברגע שהאזור הזה פנוי אתם חייבים לקחת את הכסף הזה, גם אפשר לקחת את הכסף הזה. ברגע שהמנהרה איכשהו שלמה, זה אומר שרוב הסיכויים שכבר ניצחתם את זה, ברוב הסיכויים, כי אין באמת, יכולים להיות מאוד אגרסיבית, מאוד קרוב פה לאויב. וזה היתרון. זהו בגדול. אתם מכירים מסוקים שאפשר ללכת עם כל אחד מהסינים, זה בעיקר נפוץ יותר עם ערבים ואינפנטרי. גם עם טנק וניוק אפשר ללכת לפעמים עם מסוקים, אם אתם רואים פתאום שהוא רק מייצר טנקים שהם בלי אנטי-אר. סופר ופן מן הסתם, שאתם מגיעים ללייט גיים, אורורות צריך להיות. זו הבנייה הראשונה שהראיתי עם האיירפורס, זה יחסית הבנייה הסטנדרטית של האמריקאים. זהו, אני אראה גם בנייה אחת עם אינפנטרי, שאת הבנייה של האינפנטרי שעושים רעש, נראה לי אתם מכירים מול האמריקאים שזה סולט טרופ קרולר. אז אני אראה בנייה של אינפנטרי שהיא מאוד נפוצה וסטנדרטית, מאוד אגרסיבית גם, שזה אאוטפוסט מלא, שהולך לאן שהוא תלוי מול מה אתם משחקים במפה. ואפשר לעשות פוש דרך פה, אפשר לעשות פוש דרך פה, אפשר לעשות פוש דרך המרכז. זה תלוי מול מה אתם רואים שאתם משחקים בגדול. אז אני אעשה פשוט איזה אאוטפוסט מלא ולאחר מכן פליימר, ואני יכול לנסות לשבור את העמדה הזאת. אוקיי, מן הסתם אם אני לא יודע מול מה אני אשחק, אז אני יכול לסרוק את זה עם הבזוקה. שימו לב לקחת את ה-level של המיני גאנר, זה חשוב. We have big plans. We will live in prosperity. Construction is complete. Let's build. China has been China's rocket solar through their armor. We'll tear through their armor. Build orders complete for China. זה פחות רע שהייתי עושה על USA, בטח לא ישירות לתוך ה-Firebase או משהו כזה, אלא זה רע שאפשר לעשות בעיקר על ערבים וסינים. יש לכם אאוטפוסט מלא שמנסה לשבור את האזור הזה, אם יש פה איזה בונקר או משהו כזה, אז אתם מנסים לשבור אותו ביחד עם הפליימר, וברגע שהאוטפוסט עומד למות, אתם מרוקנים אותו ממש לקראת שהוא עומד למות. עכשיו שהם יוצאים ביחד, שימו לב שהם יוצאים ביחד, כי האוטפוסט הוא מהיר יותר מהפליימר. ואז ברגע שאתם מגיעים לתקיפה, אתם עושים סוג של ריקון. ואז לוחצים על כולם ויורים.
מאוד קשה לעצור את זה עם סין כלשהו, בלי מיגים, בלי כלום. שימו לב שאתם ממשיכים ליצור כוחות, ובהמשך גם אפשר לקחת את הנפטים ואת הכסף השלישי. פה זה יהיה פחות נפוץ של האינפנטרי, ללכת למרכז בהתחלה בטוח. ככל שיש יותר אמריקאים במשחק, אתם תצטרכו לעבור למיגים. למרות שגם כוחות רגליים של אינפנטרי מאוד חזקים מול אמריקאים, אבל עדיין, אתם רוצים גם לעזור לחברי צוות שלכם, אז מיגים מאוד יכול לעזור לצורך הדוגמה במצב הספציפי הזה מול הרבה כוחות רגליים. ככל שנגיד פתאום יש להם מלא מיגים, או פתאום יש אורורות וניוקים ובלגנים, אז כבר הכוחות הרגליים של אינפנטרי נהיים פחות שימושיים, ואז אתה רוצה לשלב כוחות איירפילד מיגים תחליף לזה במקום להרוג ולתת להם פרומושן. זהו, זה נראה לי בגדול הבנייה. בוא נראה אם זה יעשה מכם משהו טוב, או שתמשיכו להיות בינוניים בצורה בלתי רגילה.